ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם, אנחנו כאן בשידור חי, שמחה גדולה, מעורך דין למותג. שמי עורך דין ניצן ליבוביץ' מ-The Lawyer's Place, ואני מאוד שמח לארח אתכם כאן הערב. הרעיון לעשות את הוובינר הזה מעורך דין למותג, עלה בעצם משיחות שהיו לי עם הרבה מאוד עורכי דין שאני מלווה אותם באופן סדיר כמנטור אישי, וחלק מעורכי הדין שאני מקיים איתם שיחות במסגרת הקורסים שאני מעביר להצלחה של עורכי דין, וגיליתי שיש צורך מאוד מאוד חזק וחשוב אצל עורכי דין, דווקא במקום הזה של מיתוג ושל שיווק, איך אני בעצם מביא אליי את הלקוחות שאני צריך. וחשבתי שאם אני עושה על זה וובינר, כדאי לעשות את זה בצורה מיוחדת ואחרת ושונה, ולא שוב פעם למחזר את הדברים שקיימים כבר בשוק שלנו, של עורכי הדין, ופשוט להראות את הדברים האלה הם עובדים, ולכן אמרתי שנכון ללכת למומחים. כמו שאנחנו עורכי הדין מצפים שכשיש בעיה של בעיה משפטית שיבואו אלינו כמומחים לנושא, חשבתי שיהיה נכון ללכת למומחים, ולכן פניתי למאיה קרמן. ערב טוב, מאיה. ערב טוב, ניצן. פניתי למאיה שהיא מנטורית במיתוג ושיווק. מאיה ייצגה וטיפלה במותגים גדולים מאוד כמו אלעל, כמו אוסם, כמו לאומי, ובין היתר, בנוסף לניסיון הזה, היא גם מרצה בהיט, שזה המכון הטכנולוגי בקורסי שיווק ומיתוג. שלום מאיה, אני בטוח שיהיה לך הרבה אור לשפוך לנו על הנושא הזה של מיתוג ושיווק, במיוחד בתחום שלנו שכל כך מעניין אותנו. זה תודה רבה ניצן שאתה מארח אותי, אני שמחה להיות פה. אנחנו הולכים לבלות הערב. מצוין. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, רציתי קודם כל להודות לקרן, קרן רווה, שהקימה את קבוצת האינטרנט, עורכי דין מתייעצים באינטרנט, גרפולוגיה ועוד, על קודם כל הפעילות הברוכה שאת עושה בקרב עורכי הדין, ואני מאוד שמח על שיתוף הפעולה. ועוד דבר קטן, מאיה, לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו בכל זאת בין עורכי דין. בינתיים אני אמשיך ואני אגיד, הדברים שנאמרים כאן הם לא דברים שהם נאמרים בגדר ייעוץ משפטי, אלא להפך, אלא שאנחנו רוצים בעצם להעלות רעיונות ולהראות איך אנחנו יכולים במסגרת חוקי האתיקה, מבלי שאנחנו בעצם מפרים את חוקי האתיקה, יש לנו הרבה מה לעשות והרבה לעשות בנושא של מיתוג ובנושא של שיווק, שאנחנו לא עושים היום, רוב עורכי הדין לא עושים את זה. כשאנחנו מתייחסים והתייחסנו גם לכללי אתיקה, התייחסנו גם, חשוב לי להגיד, כי חלק מעורכי הדין יכול להיות שהם לא ממחוז המרכז, התייחסנו גם לדברים של יושב ראש ועדת האתיקה של מחוז תל אביב והמרכז, אפי נווה. מי שרוצה לראות את הגילוי דעת שלו, אפשר לראות את זה באתר של לשכת עורכי הדין. והנה אנחנו יוצאים לדרך אחרי שהתגברנו גם על התקלה הטכנית, והנה אנחנו יוצאים לדרך. אז מאיה, באמת רציתי להגיד לך שמהניסיון שלי עם הרבה עורכי דין, שאנחנו מדברים ואנחנו שומעים, אנחנו זיהיתי שיש לנו תבנית חשיבה מאוד מאוד מסוימת. אנחנו רוצים להיות מקצועיים, אנחנו קוראים הרבה פסקי דין, אנחנו רוצים להתעדכן, אנחנו הולכים להשתלמויות, ואנחנו בטוחים שכשאנחנו נהיה עורכי דין מעולים ועורכי דין טובים, אז הלקוחות יגיעו אלינו. אז אם זה ככה, אז בשביל מה אנחנו בכלל צריכים מיתוג? שאלה מצוינת, באמת, בשביל מה אנחנו צריכים מיתוג? אנחנו גם נדבר מה זה מיתוג. אנחנו צריכים מיתוג בראש ובראשונה, ניצן, כדי שיכירו אותנו, שידעו מי אנחנו, כדי שירצו בעצם בסופו של דבר לרכוש את השירותים מאיתנו ולא מאף אחד אחר. מיתוג זה הבסיס של כל עסק. והרבה אנשים חושבים שמיתוג זה לוגו. אז מיתוג זה לא לוגו. יש אנשים שחושבים שמיתוג זה סיסמה. אז מיתוג זה גם לא סיסמה. יש אלה שטועים וחושבים שמיתוג זה מה שאני אומר על עצמי. אז בואו נעשה פה קצת סדר. מיתוג זה לא מה שאני אומר על עצמי, למרות שאנשים אוהבים לדבר על עצמם. בעצם מיתוג אנחנו מגדירים מה שהלקוחות הפוטנציאליים שלנו חושבים עלינו, אוקיי?
אנחנו ננסה פה להתמודד עם, עם הטכנולוגיה. אוקיי. אז בעצם, כמו שאמרנו, מיתוג זה לא מה אני אומר על עצמי, למרות שאני בטוח שאם אני אגיד שאני הכי טוב או עורך דין הכי טוב, זה מה שאנשים יחשבו. בסופו של דבר מיתוג זה מה שהלקוחות הפוטנציאליים שלי חושבים שאני, מה שהלקוחות הפוטנציאליים שלכם יחשבו שאתם. זה מיתוג. אני רוצה רגע להסביר, כי יש הרבה פעמים טעויות ובלבולים בין מיתוג לייצוג. להביא את המונחים האלה. אז אנחנו נעשה פה, אנחנו פה בשביל לעשות סדר. מיתוג זה תהליך. תהליך מיתוג מתחיל בשלב שנקרא מיצוב. זה, בשביל זה התכנסנו פה היום, אנחנו נדבר הרבה על מיצוב, בעיקר על מיצוב. מיצוב מבדל, אנחנו נתייחס לזה. אחרי שאנחנו מייצרים בעצם מיצוב עבור המותג שלנו, עבור עצמנו במקרה של עורכי הדין, אנחנו עוברים לשלב הבא. שלב הבא הוא עיצוב. אם עיצוב זה פוזישנינג, עיצוב דיזיין. וזה מה שהרבה אנשים חושבים שמתבלבלים בין עיצוב למיתוג. אני באמת נתקל בהרבה עורכי דין שמגיעים אליי, מראים לי כרטיס ביקור, עיצוב של אתר אינטרנט, ובזה מרגישים שהם יתרו את עצמם. אז אני מבין שאנחנו מעבירים היום ומעבירים כרגע שהכרטיס ביקור שלנו והעיצוב של האתר או הלוגו או הראשי תיבות שלנו זה לא בדיוק מיתוג. זה שלב אחד מתוך המיתוג. זה השלב האמצעי. אז אחרי שמיצבנו, עיצבנו, החלק האחרון הוא החלק השיווקי בעצם. מה זה אומר? אחרי שיש לנו את המיצוב, אנחנו לא נראה ונבין איך אנחנו עושים ומה אנחנו עושים. אנחנו ממתגים את, בעצם מעצבים את המיתוג, ואז אנחנו יוצאים לפעילויות שיווקיות, אוקיי? פעילויות שיווקיות בעצם מביאות את המיתוג שלנו לקהל הרחב. אנחנו ניגע בנקודות קטנות היום בוובינר בזה. אוקיי, אני רציתי לשאול אותך באמת, תגידי מאיה, אנחנו במסגרת, כעורכי דין, במסגרת הלשכה, במסגרת כללי האתיקה שהם מאוד מאוד מחמירים, התחושה היא לפעמים ש... אין לנו כלים ושאי אפשר למתג. את חושבת שבכלל אפשר למתג עורך דין שהוא נמצא תחת כללי אתיקה כל כך מחמירים? יש לך ניסיון עם, עם מקצועות שנמצאים תחת כללי אתיקה כל כך מחמירים? אז בדיוק בשם כך התכנסנו היום, והיום אנחנו נתחיל ונראה שזה אפשרי. ברור שזה אפשרי, צריך לדעת איך עושים את זה, שזה אנחנו פה. אנחנו נצא לדרך ונראה איך עושים את זה. אנחנו פה היום איתם הרבה דוגמאות. המטרה היא לא לדבר על דברים באופן תיאורטי היום, אלא לתת דוגמאות קונקרטיות, ואנחנו נעשה את זה באמצעות שאלות ש... כן, שלחו לנו באמת שאלות בזמן שהכנו את ה... גם הכנו את הוובינר וגם בקבוצה של קרן רווה עלו שאלות שקשורות בעיקר, הם הסתובבו סביב בידול. ורציתי באמת להגיד, אני לא יודע אם את יודעת מאיה, אבל בארץ יש עורך דין על כל 160 תושבים, ובאזור תל אביב עורך דין על משהו כמו כל 32 תושבים. אז ככה שיש פה יער רציני מאוד וסבוך של עורכי דין. איך אני בעצם, בתור עורך דין, גם אם אני מתחיל וגם אם אני לא מתחיל אבל לא מספיק מוכר, איך אני ביער הזה מצליח להתבלט? איך אני ביער הזה מצליח לחשוף את עצמי שהלקוחות הפוטנציאליים שלי יזהו אותי? אז נגעת פה בנקודה מאוד חשובה, ניצן. הרבה אנשים מדברים על זה, לא תמיד אנחנו מבינים עד הסוף במה מדובר. התחלתי ודיברתי שתהליך המיתוג מתחיל במיצוב. מיצוב זה איך אני מגדיר את עצמי, את העסק שלי. כשאנחנו מדברים על מיצוב, אנחנו רוצים לייצר מיצוב שהוא מיצוב מבדל. יש אנשים שקוראים לזה בקיצור בידול. בידול הזה זה בעצם איך אני ממצב את עצמי בשונה מכל הפועלים בקטגוריה שאני עוסק בה. איך אני בולט, איך אני אחר, בתוך אותה קטגוריה. זה בעצם המיצוב המבדל, או הבידול, כמו שאנחנו קוראים. שאלה אותנו אחת מעורכות הדין מהקבוצה של קרן, שאלה על בידול בשוק רבוי. ושמתי לב שהיא עוסקת בתחום דיני המשפחה. אז חשבתי לא להתייחס היום, נתחיל להתייחס לתחום של דיני משפחה, ובעניין הזה אני רוצה באמת לציין שדיני משפחה, מאיה, זה תחום מאוד מאוד רחב. הוא מתייחס גם לגירושין, אבל הוא מתייחס גם לאלימות במשפחה, למשמורת, לדיני ירושה. זאת אומרת, זה תחום רחב, ובואי נראה אפשר, איך אפשר למתג, למצב, או לבדל, בוא נתחיל מהביטול בתחום הזה. אוקיי.
אז שאלה מצוינת, תעזור לנו להמחיש, אנחנו דיברנו על זה שאנחנו נותנים דוגמאות. כשאנחנו עוסקים בתחום של דיני משפחה, תחום שהוא, אני מניחה שהוא רווי כמו תחומים אחרים עם הדוגמאות שנתת, אנחנו בעצם בוחרים תחום שהוא רלוונטי לנו. בואו ניקח את הגירושים לדוגמה, אנחנו עושים מיצוב מבדל, אוקיי? כרגע עושים תרגילים במיצוב מבדל, על תחום של דיני משפחה. בחרנו את המתגרשים, ואנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו עורכי דין בדיני משפחה, שההתמחות שלנו היא להתגרש בשלום, אוקיי? ברגע שאנחנו מדברים על להתגרש בשלום, אנחנו מייצרים מאיה, באמת, כל הארץ, כל עורכי הדין בארץ שעוסקים בדיני משפחה כבר מתגרשים בשלום. אני לא חושב שלהתגרש בשלום זה בידול, אנחנו יודעים שזה באמת מאוד נדיר, זה כמו, זה אופנה שהיא כבר פסקה. אוקיי, לגיטימי. אז אנחנו לוקחים את התחום הזה בעצם של להתגרש בשלום, כי הוא כבר, כמו שניצן אמר, הוא כבר רבוי ואנחנו ממשיכים לחפור. בעצם אמרנו שמה שחשוב לנו זה מה שהלקוחות הפוטנציאליים חושבים עלינו. כדי שאנחנו נדע איך למתג את עצמנו, אנחנו צריכים לחשוב מה הלקוחות הפוטנציאליים רוצים. ובמקום הזה אנחנו נכנסים וחובשים את הכובע של הפסיכולוגים לרגע, למרות שאנחנו עורכי דין. אנחנו חובשים את הכובע של הפסיכולוגים ואנחנו נכנסים לנבחי נשמתה של האנשים המתגרשים, בשביל להבין מה הצורך, מה אותו צורך פסיכולוגי בסיסי. ברגע שנבין את זה, דרך זה אנחנו יכולים לייצר את המיצוב המבדל. מי שרוצה להתגרש בשלום, סביר להניח שהרצון הזה בא כדי להגן על הילדים. אוקיי, אנשים רוצים להתגרש בשלום כדי לפגוע כמה שפחות בילדים. ללא ספק, זה אחת הסוגיות שעולות, המשמעותיות שעולות, זה נושא הילדים. אז איך אפשר להתייחס אליה בנושא של... אז אם אנחנו רוצים לבדל את עצמנו, אנחנו נגיד שאנחנו עורכי דין שעוזרים לאנשים להתגרש בשלום בשביל הילדים, אוקיי? וכל עולם התוכן שלנו בעצם מתמקד באיך אנחנו עושים את זה, אוקיי? אנחנו בונים את עצמנו כאוטוריטה שעוזרים לאנשים להתגרש בשביל הילדים, אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה, עושה את זה תוך כדי. אוקיי, בעצם אנחנו אומרים, הדוגמה הראשונה שאנחנו מביאים היא להתגרש בשביל הילדים. בוא נחשוב רגע, הבנו שזה המיצוב המבדל. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה אנחנו עושים עם המיצוב המבדל הזה, וכרגע אני חשוב לי להגיד שזו רק דוגמה. אוקיי? אנחנו ניתן פה הרבה דוגמאות, אבל הדוגמאות האלה הן רק דוגמאות. אנחנו לא נפתור פה היום את כל הסוגיות של כל עורכי הדין. וכשהחלטנו שאנחנו ממצמים את עצמנו כעורכי הדין שעוזרים לאנשים להתגרש בשלום בשביל הילדים, מה נעשה? דיברנו על מהלכים שיווקיים. מה נעשה בשביל להפיץ את הבשורה, בשביל לבסס את עצמנו כאוטוריטה? אנחנו יכולים ליזום פאנל מקצועי, לדוגמה. אוקיי? פאנל מקצועי, אנחנו מרכזים אנשים שרלוונטיים למיצור שהגדרנו. הגדרנו בשביל הילדים, אז נחפש למשל פסיכולוגית ילדים. יחד עם פסיכולוגית ילדים, אנחנו יכולים, ומנחה כמובן, אנחנו יכולים לייצר פאנל. פאנל יכול להיות בעולם האמיתי, אוקיי? מה שאנחנו קוראים אופליין, או יכול להיות בעולם בעולם האינטרנט, אוקיי? זו דוגמה אחת. אני רוצה לציין בנושא הזה של יצירת פאנל ורעיונות. הנושא הזה של רעיון אצל מדיה עיתונאית, זה רעיון עתיק יומין שעורכי דין משתמשים בו, והוא כמובן רעיון שהוא מקובל. אבל חשוב לציין שככל שאנחנו נתרחק מהרעיון שבעצם יש עניין גם לציבור בו, עניין כזה או אחר, אז אנחנו נתעסק ברעיונות, בשיווק קר וחד וברור, אז כמובן שזה לא ייפול במסגרת כללי הלשכה וזה יתפס כשיווק, ולכן כשאנחנו עושים פאנלים כאלה, אני באמת מזמין את האנשים שרוצים לעשות את הפאנל הזה, לעשות פאנל אמיתי, פאנל עם ערך אמיתי לאנשים שמקשיבים לו. כמו שאנחנו עושים היום למשל. לדוגמה. כל הכבוד, מה היה לדוגמה. מצוין, וזה מאוד מאוד חשוב. נקודה נוספת שאני רוצה לציין פה, זה הנושא הזה של בבידול, אנחנו כביכול מצמצמים את קהל היעד, הקהל הפוטנציאל שאנחנו פונים אליו. עכשיו, בצמצום הזה של קהל היעד, לכאורה, רבים מאיתנו מקבלים איזשהו פחד אמיתי מלאבד לקוחות פוטנציאליים.
בעניין הזה זו טעות שהיא מאוד מאוד רווחת, ואני רוצה להסב את תשומת לבכם לעובדה הזאת שהרבה פעמים שאנחנו מדברים על קהל רחב מדי, ואנחנו לא מדברים את השפה שלו, אנחנו לא מדברים את הכאבים שלו, אנחנו לא באמת פונים אליו, ולכן לא מגיעים אלינו כל כך הרבה לקוחות, ודווקא בנקודה שאנחנו נצמצם, אנחנו נהיה מפוקסים, אנחנו נדע בדיוק מה הכאבים של הקהל שלנו, מה הכאבים של, של הלקוח הפוטנציאלי שלנו, אנחנו נוכל לדבר את השפה שלו, ובעסקת המחירה שאנחנו מדברים איתו, אנחנו נוכל לגייס אותו כלקוח אלינו, ויחס ההמרה שלנו יהיה יחס המרה הרבה יותר טוב. זו נקודה מצוינת, ניצן, באמת שווה להתעכב עליה דקה. הרבה אנשים טועים ואומרים, מה, אני עכשיו אצמצם באמת את קהל היעד, אני מפסיד הרבה לקוחות. אז הרבה פעמים זה תפסת מרובה לא תפסת, כשאנחנו עושים ייצור מבדל שהוא ממוקד, אנחנו נשיג אומנם קהל לקוחות גדול, אבל אנחנו נשיג את הלקוחות. ברגע שאנחנו נדבר בכללי, אנחנו סביר להניח לא נשיג אף אחד, כי אם אנחנו נגיד כמו שכולם אומרים, אז סביר להניח שאנחנו נשאר בלי לקוחות. אז בואו נראה אולי, יש לנו דוגמאות של בידול בתחום של דיני משפחה? כן, ניתן עוד דוגמה למהלך שיווקי שיכול להיות רלוונטי, אם זה המיצוב שהחלטנו עליו. אנחנו יכולים להקים, דיברנו גם בעולם האמיתי, סוג של קבוצת תמיכה או פורום בנושא, קבוצת תמיכה לאנשים שעומדים בפני גירושים, שבקבוצת תמיכה הזאת זו פעילות שאנחנו עושים, אנחנו יכולים לעשות אותה ללא תמורת כסף, ולרכז קבוצה של אנשים שהם רלוונטיים לבצעים קהל היעד שלנו, ולתת להם ערך, לתת להם אינפורמציה שהיא רלוונטית. אוקיי, זו דוגמה נוספת. אוקיי, אנחנו פה מתעסקים המון בגירושים בשלום, ונותנים פאנלים ועושים ונותנים ערך, אבל אני מניח שזה לא הדרך היחידה לבדל. לא, זאת הייתה דוגמה אחת. עכשיו בוא ניקח את הצד השני של, של המתרס. נעשה 180 מעלות, ובעצם נסתכל ונראה, דיברנו על זה שאנחנו בוחנים את קהל היעד שלנו, קהל היעד של המתרשים במקרה של הדוגמה שלנו, ואנחנו מבינים, מנסים להבין מה הצרכים שלהם, מה הצרכים הפסיכולוגיים. אז כמו שאמרנו, יש את אלה שרוצים להתגרש בשלום, אנחנו יודעים שהרבה מהגירושים בעצם נובעים מתוך בגידות, זאת אומרת, כתוצאה מבגידה, אוקיי? לא עלינו. לא עלינו, אוקיי? ועכשיו אני גם אקח את הצד של הבחורה, מטבע הדברים, הצד של האישה. אני חייב להגן פה על הגברים כמובן, אבל בואי תמשיכי. אז אנחנו ניקח את הצד של האישה, ואישה נבגדת, סביר להניח שהיא לא רוצה להתגרש בשלום, נכון? יכול להיות, יש סיטואציות שלא. סביר להניח. וכשאנחנו מבינים שוב את קהל היעד שלנו, ואנחנו מפלחים פלח שוק צר, מאתרים את הצורך ומבינים שאישה שנבגדה, ועכשיו מתמודדת עם גירושים, כל מה שהיא רוצה זה לראות עד השקל האחרון, מה שנקרא. רוצה להשיג, להשאיר את בעלה ללא כלום, אוקיי? ואז אנחנו באים, כשאנחנו מבינים צורך כזה, אנחנו באים ויכולים למתג את עצמנו, למצב את עצמנו בבידול ממצב, שאומר, אנחנו... בעצם אנחנו יכולים לבחור במיצוב שהוא מיצוב שונה לחלוטין ממה שדיברנו קודם, וזה לקבל את מה שמגיע לך לפי חוק, או מה שאני אוהב לקרוא עד השקל האחרון. זאת אופציה הפוכה לחלוטין. חשוב לי לציין בנקודה הזאת, שכשאנחנו מבדלים את עצמנו ואנחנו משווקים ואנחנו מחליטים ללכת לכיוון מסוים, אנחנו לא בוחרים את הכיוון הזה רק בגלל שאנחנו חושבים שהכיוון הזה הוא כיוון טוב ושיכול להביא כסף. בקורסים שלי אני עובד הרבה מאוד על הנושא הזה של תת המודע, וחשוב לי שתבינו שתת המודע שלנו זה החלק, אולי היחידי בגוף שלנו, היחידי בעצם, שתוכנן ומיועד כדי ליצור קשר עם התת המודע, עם תת המודע של, של, של הצד השני. ולכן אני חושב שבתהליך המיתוג מאוד מאוד חשוב לחשוף את ה-DNA האמיתי שלך בתור עורך דין, ולבחור את הערוץ או את הדרך שאתה רוצה ללכת בה על פי ה-DNA שלך. זאת אומרת שאם אתה מטבעך לאדם שהוא יותר לוחמני ורוצה ללכת לקחת את הנושא הזה של עד השקל האחרון, אז זה בסדר גמור, אנחנו לא עוסקים כאן בשיפוטיות. אין פה עניין של טוב או לא טוב, או אין פה עניין של, של מורלי או מוסרי, דברים מהסוג הזה, אלא באמת ללכת עם הלב וללכת עם ה-DNA שלך, ולדעת שאם אתה, מה שנמצא בנפשך זה הילדים, אז לך לנושא הזה של הילדים. אם אתה עורך דין לוחמני, לך לכיוון הלוחמני. אכן כן.
זה מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שאין הלימה בין ה-DNA שלך לבין המיתוג שאתה מייצר, זה לעולם לא יעבוד. אנשים מאוד רגישים לאותנטיות. אני לא מאמין מה על fake it until you make it, אני לא חושב שזה נכון, אני חושב שהלקוח הפוטנציאלי שלנו קולט בדיוק על מה, אם אנחנו עומדים מאחורי זה, אם אנחנו בטוחים בזה, ואם אנחנו מזייפים שם, זה נקלט בצד השני, ואנחנו לא נצליח לגייס לקוחות בצורה כזאת. מאיה, אפשר לבדל ולעשות את התהליך הזה גם מזווית נוספת. בוא נבין, בעצם עד עכשיו דיברנו על כך שאנחנו ממצבים דרך אותו צורך פסיכולוגי שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. עכשיו בוא ננסה לעשות את המיצוב המבדל, או את הבידול, כמו שקוראים לזה, דרך קהל יעד ספציפי. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן בנושא המתגרשים, עוד אנחנו עוד נעזוב את נושא המתגרשים, אבל כרגע אנחנו שם. אנחנו מנסים לבדל קהל יעד עוד יותר ספציפי בתוך כלל המתגרשים. היי, אני עובד עם הרבה מאוד אנשי עסקים, אנשים שיש להם, הם בעלי נכסים בארץ, בחול, נדלן, מניות בבורסה. באמת, יש להם הרבה נכסים ועסקים. כבדים. כבדים, כמו שאנחנו קוראים. עכשיו, יש להם צרכים מיוחדים, אני מניח, כחלק מתהליך שכזה. איך זה מסתדר לנו בתהליך המיתוג והמיצוג? זו הדוגמה המצוינת, ניצן, זה בדיוק מה שדיברתי עליו, כי אנחנו יכולים דרך הדוגמה שהבאת להבין שיש קהל, אמרת הצרכים, שיש לו צרכים מיוחדים, אוקיי? שהוא קהל שדורש מיומנויות אחרות מקהלים אחרים. ברגע שאנחנו נגדיר את עצמנו, ואנחנו נקרא לזה בשפת העם, עורך דין לטייקונים. עורך דין לטייקונים זה יפה. וברגע שאנחנו מאתרים את הקהל הזה, והגדרנו את עצמנו כעורכי הדין למתגרשים טייקונים, אוקיי? כבר עשינו את אותו מיצוב מבדל שעליו אנחנו מדברים לאורך כל הדרך. זאת הייתה עוד דוגמה מוצלחת איך אנחנו בעצם מייצרים מיצוב מבדל שהוא שונה באותה קטגוריה שהיא קטגוריה רבויה. מאיה, מספיק עם דיני משפחה, אני חושב שהיה לנו מספיק עם דיני משפחה וגירושין להיום. בואי נעבור לנושא נוסף או לתחום נוסף, בואי נעבור לדין הפלילי. בדין הפלילי, גם כן קיבלנו שאלות בנושא הזה, זה תחום משפטי שיש לו את הייחודיות שלו, מכיוון שהוא מאוד מאוד מתוקשר בגלל העניין של הציבור, ויש גם בתחום הזה, בתחום הפלילי, יש עורכי דין כוכבים שמתראיינים כל שני וחמישי בטלוויזיה, ברדיו, ואני בתור עורך דין מתחיל, עורך דין פחות ידוע, יש לי סיכוי בשוק הזה? אני יכול לבלוט בצורה כזאת או אחרת? בוודאי. כי עורך דין מתחיל, אנחנו צריכים להבין שהמקום הזה של להתראיין כל שני וחמישי בטלוויזיה פחות נגיש לנו. נגיש לנו במידה מוגבלת. לכן אנחנו צריכים למצוא שוב את אותו מיצור מבדל דרך קהל היעד. דיברנו איך אנחנו מאתרים את אותו צורך פסיכולוגי. אוקיי? אנחנו יכולים לראות פה דוגמה. רגע, נעלה את זה. ואז נוכל לראות. דוגמה, חיפשנו, עברנו קצת על אתרים של עורכי דין, אנחנו לא מכירים אותו באופן אישי, עורך דין גיא פלטנר, אני מקווה שאני הוגה את שמו נכון, שבחר למצב את עצמו, לייצר מיצוב מבדל, דרך כך שהוא מגדיר שהוא עוסק בייצוג חשודים ונאשמים ללא עבר פלילי. שוב, יש לנו קהל שלם, אוקיי, שביניהם גם עבריינים מקצועיים, מה שנקרא, אבל עורך הדין הנ"ל בחר את אותו קהל שאין לו עבר פלילי, אין לו אישומים קודמים, וברגע שהוא מגדיר את עצמו ככזה, כבר הוא מייצר מיצוב מבדל, כי סביר להניח שאותם אנשים שאין להם את אותו עבר פלילי, יגיעו אליו, כי הם לא רוצים להיות חלק מתוך אותה מערכת של עבריינים מקצועיים. זו דוגמה מצוינת. אני רוצה לשתף שבאמת פנתה אליי, אני אישית לא עוסק בדין הפלילי, אבל פנתה אליי איזושהי אמא שהבן שלה בגיל העשרה הסתבך באיזשהו מעשה קונדס שנגרם נזק לבית הספר באותו זמן, והיא הייתה מאוד מאוד מבובלת. הייתה מאוד מאוד מבובלת ולא ידעה, לא הבחינה בין הדין הפלילי לבין תביעה אזרחית שהיא עלולה לקבל, והיו צריכים לעשות לה הרבה מאוד סדר. אני חושב שהקהל הזה של ההורים, של בני טובים, אני חושב שהם
בדרך כלל אפילו גם לא רואים את עצמם שהעורכי דין הבולטים ביותר בתחום הפלילי הם יהיו עורכי דין שלהם, והם בהחלט זקוקים להרבה עורכי דין. וחשוב מאוד לזכור כאן שבנקודה הזאת אתה לא רק עורך דין, אתה עושה תפקיד הרבה יותר מאשר של עורך דין, ולכן זה לא הכל מתחיל ונגמר בניסוח כתבי בית דין ומה אני אומר לשופט, כי יש פה את הלקוח עם צרכים מאוד מאוד מיוחדים. אז זה באמת דוגמה מצוינת לקהל שלא מקבל מענה ספציפי אלא מענה קולקטיבי, ואנחנו מחפשים את אותו מענה, דיברנו עליו, שאנחנו רוצים, מחפשים את אותו צורך פסיכולוגי, לקהל מאוד גדול של הורים, אמהות, לבני נוער שמעדו מה שנקרא, ואנחנו יכולים לייצר לעצמנו מיצוב מבודד בדיוק מהמקום הזה ולהגדיר את עצמנו כעורכי דין לבני טובים שמעדו. מבינים גם מתוך הדוגמה שנתת שהצורך פה הוא, הצורך קיים, אין פנייה ישירה, ברגע שאנחנו נעשה פנייה ישירה ונמצב את עצמנו במקום הזה, יש לנו סוג של יתרון אל מול עורכי דין אחרים בקטגוריה. זו דוגמה איך אנחנו עושים את זה אם אנחנו לא עורכי דין עדיין מפורסמים שמופיעים כל שני וחמישי בטלוויזיה. אוקיי, אז בואו נראה מה היה לנו בינתיים עד עכשיו. אנחנו ראינו איך אנחנו בעצם לוקחים תחום, אנחנו מצמצמים את התחום הזה, אנחנו מוצאים תלכים הרבה יותר קטנים בתוך התחום הרחב. אם דיברנו בדיני משפחה על להתגרש בשלום, בדקנו את המאפיינים, את הצרכים, דיברנו על הפסיכולוגיה של הלקוח, והתחלנו לצמצם, אם זה לנושא של ילדים, וצמצמנו את זה, אם זה לנושא של עד השקל האחרון, וטייקונים וכולי. זאת אומרת, אני לוקח נושא רחב יותר, או תחום רחב יותר, אני מצמצם ובודק איפה שיש צורך אמיתי, ומה הפסיכולוגיה של הלקוח באותו מקום, ולשם אני פונה, ואני מתחיל לדבר את השפה הזאת, ללמוד אותה טוב, ללמוד מה הצרכים של הלקוח, והסיכוי שאני אעשה שם קונברז'ן הרבה יותר טוב בשיחות שלי ובגיוס הלקוחות שלי הוא מאוד ברור. וגם ראינו בתחום הפלילי איך זה נעשה בצורה מאוד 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 ברורה, איך לוקח עורך דין ומייצג אנשים שאין להם עבר פלילי למעשה, שזה אישום ראשון שלהם. זו דוגמה מצוינת, כי אני רוצה להתחבר למה שדיברת עליו, שאנחנו פוגשים לא מעט זה את האמירה הזאת, מה, אני עכשיו אצמצם את קהל היעד. אז אם אני יכולה לקבל היום את כל אותם בני טובים, הורים של בני טובים כלקוחות שלי, זה מספיק? לא מספיק? צמצמנו, אבל זה לא ספק. אני רוצה עוד לתת כמה דוגמאות, כי אנחנו דיברנו על מיצוב של עורך דין לבני טובים. איך אנחנו, אוקיי, מיצבנו, אוקיי. איך אנחנו עכשיו מתקדמים הלאה? מה אנחנו עושים עם זה? דוגמאות של מהלכים שיווקיים שאנחנו יכולים לעשות עם המיצוב הספציפי הזה, עוד פעם אנחנו היום בדוגמאות. למשל, דיברנו על זה שאנחנו רוצים ללמוד את עצמנו כאוטוריטה. אנחנו יכולים לפנות לבתי ספר תיכונים באזור, להתחבר איתם, יש הרבה פעילויות נגד אלימות ילדים, היום זה מאוד מקובל בבתי ספר, אנחנו יכולים לפנות לבית ספר כזה ולבוא ולתת הרצאה ביום כזה. יום נגד אלימות נוער, אנחנו יכולים לבוא ולהרצות. אנחנו יכולים... שוב, אנחנו בבניית תדמית, אנחנו בונים את עצמנו כאוטוריטה, אנחנו יכולים להתחבר עם אחד האתרים המובילים, עם אותם אמהות, דיברנו על האמהות האלה, נכון, שאנחנו צריכים להגיע אליהם. אז איך אנחנו מגיעים לאמהות האלה? אנחנו יכולים לפתוח בלוג באתרים שהאמהות האלה מסתובבות, באתרים שהם אתרים רציניים, כמו סלונה, ששם אין בעיה לפתוח בלוג ולא דרוש שום מאמץ, שום אישור. אנחנו יכולים להתחבר עם אקסנט, באקסנט אנחנו נצטרך לפנות ולייצר את הקשר, כי באקסנט אי אפשר לפתוח בלוג כל מי שרוצה. אבל שוב, הרעיון פה לבנות את עצמנו כאוטוריטה דרך טור קבוע, בלוג קבוע שאנחנו כותבים. דוגמה נוספת זה עמוד פייסבוק. עמוד פייסבוק... כן. אני חייב להגיד לך בנושא של עמוד פייסבוק, שהמון עורכי דין פתחו עמוד פייסבוק ופותחים עמודי פייסבוק, ובאים אליי כל הזמן עם הנושא הזה של עמוד פייסבוק ואומרים לי, ניצן, פתח עמוד פייסבוק, זה לא מוכר לי, אני לא מגיעים אליי לקוחות מעמוד פייסבוק. אז עמוד פייסבוק, כמו הרבה דברים במדיום הזה, האינטרנטי, צריך לדעת איך עובדים איתו, וצריך להביא אליו טראפיק, מה שנקרא גולשים. כי בסופו של דבר, אם זורקים אבן במקום שאין אף אחד, שומעים אותה, לא שומעים אותה, אנחנו מכירים את זה. אז
כל הכלים האינטרנטיים שעמוד פייסבוק הוא אחד מהם, זה כלים שצריך לדעת לעבוד איתם. צריך לדעת איך אנחנו מביאים טראפיק ואיך אנחנו מייצרים, בעצם מתחילים לייצר את השיח הזה שבסופו של דבר יביא לנו לקוחות. אני חושבת שהיום אנחנו, זמננו מוגבל, אנחנו לא ניכנס היום ולא נסביר איך אנחנו עובדים עם עמוד הפייסבוק או עם כלים אחרים. כן, בוודאי, זה הזמן להיכנס לעמוד הפייסבוק, זה הזמן לא מרשה לנו היום, אבל אני בכל זאת הייתי רוצה לפנות היום לעורכי הדין שמקשיבים לנו וצופים בנו, ולתת התחלה של מיתוג, התחלה של תהליך. אני רוצה שהיום תצאו מפה ותתחילו להתחיל לחשוב מיתוג ותתחילו לחשוב בידול. וכשאני אומר את זה, אני רוצה שתרשמו לכם שאלה, קודם כל, מי הוא קהל היעד שלכם. וכשאני מדבר על מי הוא קהל היעד שלכם, אני מבקש שקודם כל תעשו את התרגיל הזה בכתיבה, וממש תציירו לכם את הפרופיל של הלקוח האידיאל שלכם, שלדעתכם הוא הפוטנציאל, הלקוח הפוטנציאלי שלכם, בתחום שאתם רוצים לעסוק בו, ותכתבו מה התכונות שלו, ותבדקו מה הפסיכולוגיה שמסתתרת מאחורי העניין הזה, ותנסו אפילו לנהל שיחות עם אנשים נוספים כדי לשמוע קולות חדשים ולשמוע דעות של אנשים נוספים, כדי לדעת ולהכיר את קהל היעד הפוטנציאל שלכם מקרוב. ואחרי שתעשו את זה, ותעשו את זה בכתב ובפרוטרוט, אחרי שתעשו את זה תשאלו את עצמכם שאלה נוספת, שאלה שנייה. והשאלה הזאת היא, מה מיוחד בכם? מה יש בכם שהלקוח הפוטנציאלי שלכם כל כך ירצה לקבל, ומה המתנה שאתם מביאים לו? מה מיוחד בעבודה איתכם? ובעניין הזה אני מזמין אתכם לראיין אפילו שלושה אנשים שאתם מכירים, ובעניין הזה באמת אל תתערבו להם, תיקחו עליכם את המשימה הזאת לשאול אנשים אחרים מה מיוחד בכם, תנהלו את הרישום הזה, אל תעירו להם, אל תפנו עליהם, ואל תנסו גם להשפיע. אני מבטיח לכם שתגלו כמה הפתעות על עצמכם. ובצורה הזאת ועם התרגיל הזה, תתחילו לחשוב מיתוג, תתחילו לחשוב אחרת, תתחילו לראות מה מיוחד בכם, ואיך אתם פונים לקהל המיוחד שלכם, מתוך הפסיכולוגיה, מאיה, מתוך הפסיכולוגיה של הלקוח, כי שמה מתבצעת המכירה, שמה מתבצע גיוס הלקוח. למרות שזמננו דוחק בנו, אני רוצה לתת עוד כמה טיפים שאנשים יצאו מפה עם חשוב מאוד, בשביל זה אנחנו דברים קונקרטיים, בשביל זה התכנסנו. דיברתי קצת על בלוגים. הרבה עורכי דין שאנחנו נתקלים בהם כותבים בלוגים. העניין עם בלוגים, כמו שאמרנו קודם, זהו כלי אינטרנטי, צריך לדעת איך לעבוד איתו. בלוגים, ברגע שמעלים אותם באתר, אם יש לי שלושה אנשים שנכנסו לאתר, סביר להניח שלא יהיה שם האימפקט, לא יהיה שום אפקט לבלוג שאני כותב. הרעיון בבלוג הוא למצוא פלטפורמה, סוד הוא טראפיק. טראפיק זה אומר כמות גולשים, כמה שיותר גולשים. הסוד הוא למצוא פלטפורמה שהיא פלטפורמה עשירה בטראפיק. זאת אומרת שקיימת פלטפורמה, ואז, ונתנו דוגמה במקרה הקודם, נתנו דוגמה את סלונה או את אקסנט. אלו אתרים, אתרי נשים, שיש בהם כבר הרבה מאוד גולשים שמגיעים לשם שלא דרכנו. אנחנו בעצם תופסים טרמפ עליהם. ברגע שאנחנו פותחים שם בלוג, אנחנו תופסים טרמפ על כמות הטראפיק הגדולה שקיימת. כי היום להביא טראפיק באופן עצמאי זה מאוד קשה, זה דורש משאבים מאוד גדולים, ולכן אם אני יכולה לתת פה טיפ לגבי בלוגים, אל תפתחו את זה באתרים איזוטריים, אל תפתחו את זה באתר שלכם, אתם יכולים לפתוח את הבלוג באתר שלכם כבלוג מקביל, אבל אם אתם רוצים להגיע לקהל רחב, ובסופו של דבר יש יחסי המרה, חוק המספרים הגדולים, הרבה מאוד אנשים קוראים אתכם, מתוכם הרבה פחות התעניינו, ומתוך אלה שהתעניינו עוד הרבה פחות בסופו של דבר הופכים ללקוחות, ולכן המספרים הראשונים שאיתם אנחנו עובדים חייבים להיות הרבה יותר גדולים, ובלוג פותחים בפלטפורמה מרובת טראפיק. עוד טיפ שאנחנו מכירים הרבה מהעולם הזה, מדבר על שיתופי פעולה. אני כעורך דין, בטח עורך דין צעיר, אבל גם לא עורך דין צעיר, כשאני עובד לבד, הכוח שלי הרבה יותר קטן מאשר כשאני עובד בשיתוף פעולה. כשאני עובד בשיתוף פעולה, זה אומר, אני מניחה שהרבה מכם מכירים, יש פורומים שמרכזים מגוון של עורכי דין שמייצרים שיתוף פעולה. למשל, בפורומים, כשאנשים עושים חיפוש באינטרנט, בכל התחום הזה שקשור לעריכת דין, בכל תחום שיווק,
בתוך עריכת הדין, הם מחפשים בראש ובראשונה פורומים. הם לא נכנסים לאתרים האישיים. זה רק שלב ב'. הם מחפשים פורומים כי פורומים הם איזושהי גושפנקה שיש פה מקבץ גדול, כנראה שזה רציני, יש פה הרבה אנשים שנכנסים, כנראה שזה רציני, יש פה דיאלוג שמתנהל, שיחה, אני נמצא בתוך קבוצה, ולכן זה רציני. זאת דוגמה, פורום זה דוגמה אחת. אני רוצה רק בעניין הזה, מה, שנחזור ונדגיש, כשאנחנו מדברים על שיתופי פעולה, שיתוף הפעולה הבסיסי ביותר שאנחנו מכירים בתחום עריכת הדין, זה שעורכי הדין מעבירים תיקים אחד לשני. אני רוצה לשים פה את הדגש ולהגיד, לא על זה אנחנו מדברים כרגע רק על העברת תיקים אחד לשני, אלא שיתופי פעולה שיש בהם הרבה יותר מהות. ואני חושב ש... ואני רוצה להדגיש כאן, אנחנו מדברים ברובם, מי שצופה בנו כרגע, הם עורכי דין עצמאים שרוצים למתג את עצמם ולייצר יותר עבודה ולהביא יותר לקוחות. אז אני חושב שפה חשוב להבין שאנחנו צריכים לחשוב כבעלי עסקים. בדרך כלל אנחנו חושבים כאנשים בעלי עיסוק, שיש לנו עיסוק, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב כבעלי עסקים, וזה אומר אנחנו צריכים להיות קריאטיביים, במיוחד בשוק המיוחד שלנו שיש כל כך הרבה עורכי דין, ולכן אנחנו צריכים ליצור שיתופי פעולה שיש בהם הרבה יותר מהות, שיש בהם הרבה יותר ערך שאנחנו גם מביאים לאחרים, גם מביאים לקהל הפוטנציאלי שלנו, ופה צריכים להיות יצירתיים יותר. זה לא רק שיתופי פעולה ולהעביר תיקים אחד אל השני. אפשר לעשות שיתופי פעולה גם בעולם האמיתי, לא רק בעולם האינטרנטי. אנחנו מכירים שיתוף פעולה כזה ממודיעין למשל, אוקיי? כן, אני יכול לספר על זה באמת, שזה... במודיעין יש איזשהו שיתוף פעולה בין, בתחום הנדל"ן דווקא, שחברו עורכי דין תחת איגוד עסקים, חברו לכל מי שנמצא בעצם בתחום הנדל"ן, אם זה מהנדסים, ארכיטקטים, אם זה מהנדסים, אם זה קבלנים, אם זה מתווכים, ובעצם מייצרים איזשהו פוקוס, גורם מתפקס בתחום הנדל"ן, כדי בעצם להפוך את הנדל"ן בעיר לפעילות הרבה יותר ענפה והרבה יותר מניבה וטובה לכולם, לכל מי שמתעסק בזה. מעצם הייעוץ שם, שהוא ברובו פרובונו וההשתתפות וכולי, זה מייצר תנועה, זה מייצר היכרות, זה מייצר חשיפה לעורכי הדין שנמצאים, והם מייצרים לעצמם יותר פנייה בצורה הזאת. זאת בדיוק דוגמה מצוינת לאיך אני יכול לחשוף את עצמי ולייצר ממשק גדול יותר עם קהל פוטנציאלי. הטיפ האחרון שאנחנו ניתן פה בוובינר, אנחנו ננסה לחסוך קצת כסף. מצוין, אנחנו אוהבים לחסוך כסף. אז כל העולם הזה של פרסום ממומן באינטרנט, יש הרבה מאוד אפיקים שזה עובד, יש גם עורכי דין שזה עובד להם, אבל אני מציעה לעורכי דין שממונם מוגבל או שהם בתחילת דרכם, לשקול אפיקים אחרים, ולאו דווקא את הפרסום הממומן. הפרסום הממומן הזה, בסופו של דבר, אנחנו יודעים שבאינטרנט הרבה אנשים מקליקים, באים, מתעניינים, אבל זה לא מגיע לכדי הבשלת עסקה. זאת אומרת שמבלבלים לנו את המוח, אבל בסופו של דבר לא מביאים את הכסף. ובמקום הזה אנחנו יכולים, בגלל שהמשרדים הגדולים משקיעים הרבה מאוד כסף בפרסום ממומן ובקידום אתרים, אנחנו יכולים להגיע למצב בסופו של דבר שאנחנו משקיעים הרבה מאוד כסף, אבל אנחנו לא קוצרים את הפירות, לא רואים את התוצאה. ולכן אנחנו ממליצים את המאות הבסיסיים לא להתחיל עם המקום הזה, אלא עם אפיקים אחרים. אוקיי, יופי, קודם כל תודה. אני רציתי לשתף אתכם שבעבודה, תוך כדי העבודה וההכנה של הוובינר הזה עם מאיה, אנחנו גם דיברנו עם הרבה מאוד עורכי דין וגילינו שיש ממש צורך. ואז עלה הרעיון, גם מתוך זה שהיה לנו כיף לעבוד ביחד, לבנות איזושהי תוכנית שבעיניי, מאיה, אין תוכנית כזאת בשוק, ובטח ובטח לא תוכנית כל כך טובה שמתמקדת בעורכי דין. היא תוכנית מיוחדת שעבדנו והשקענו בה, והייתי רוצה להציג את התוכנית הזאת לכם, שהתוכנית הזאת בעצם תאפשר לכם להצטרף ולעשות מיתוג. אלה מכם שלא מעוניינים כרגע לשמוע על התוכנית הזאת, אז אני רוצה להגיד לכם שאנחנו נצא בוובינרים נוספים בקרוב מאוד ואנחנו נפגוש אתכם שם. ולאלה שמעוניינים, אני רוצה להציג את התוכנית שאנחנו קוראים לה כמובן תוכנית מיתוג מעורך דין למותג. ובתוכנית הזאת אנחנו בעצם
נביא לכם חמישה מפגשים של 3 שעות כל מפגש, שיעזרו בעצם להפוך מעורך דין למותג. אנחנו פשוט פה היום בוובינר אנחנו מדברים באופן כללי, הרעיון הוא לקחת כל משתתף בתוכנית הזאת ולתת לו, לעבוד איתו יד ביד ולהגיע איתו לאותו מיצוב מבדל, משם לעיצוב, למהלכים שווקים בעצם לכל אותנו. בהחלט. נורא חשוב להדגיש כאן שאנחנו מדברים על מיתוג אמיתי, חברים, אנחנו לא מדברים על כרטיס ביקור. זה לא לוגו וזה לא כרטיס ביקור. אנחנו דיברנו על DNA ודיברנו על הפסיכולוגיה של הלקוח ודיברנו על בידול. יש פה עניין של מיתוג אמיתי. תהיה לנו פה קבוצה קטנה, שהיא קבוצה שהיא נבחרת, ואנשים פה שיהיו בקבוצה הזאת, זה אנשים שבאמת רוצים לקחת את עצמם מנקודה א' לנקודה ב', וזה מאוד חשוב, כי גם לקבוצה תהיה פה עוצמה, לקבוצה קטנה שבה לכל אחד יינתן היחס האישי וינתנו תשובות ספציפיות ואישיות לנושא שלו. כל משתתף מסיים את התוכנית הזאת עם מיתוג אישי וכלים שיווקיים שיביאו לו ביחד עם התנהלות נכונה לקוחות חדשים לעסק. זאת המטרה. בשביל זה אנחנו פה. אנחנו פה בשביל לקוחות חדשים שמתרגמים לכסף. בשביל לקוחות חדשים שמתרגמים לכסף ונותנים לנו את השורה התחתונה. אתם תכירו את הכלים לפרסום בקטגוריה שאסור לפרסם בה. וזאת הקטגוריה שלנו, כמובן, של עורכי הדין. אז מה יוצא לכם מזה? מה יוצא לכם מהתוכנית הזאת? אז קודם כל, מיצוב שעושה בידול אמיתי בקטגוריה. זאת אומרת, אתם נמצאים בקטגוריה מסוימת, אנחנו נעשה מיצוב אמיתי, כל אחד בקטגוריה שהוא נמצא בה, ויקבל את הדבר שבדיוק מתאים לו. מיתוג שמביא יותר לקוחות. אני חושב שדיברנו על זה, והעניין הזה ברור. מיתוג שמגדיל את החשיפה. אנחנו נמצאים בשוק שיש בו המון עורכי דין, ואנחנו רוצים להיחשף. אם אנחנו בעלי עסקים ואנחנו רוצים להצליח, אנחנו חייבים לצאת לקדמת הבמה. וקדמת הבמה זה חשיפה. אנחנו נקבל כלים שיווקיים כדי להפוך למוכר וידוע. אני חושב שגם זה מדבר בעד עצמו, ואנחנו חוזרים ומדגישים את זה מתחילת. דיברנו על זה שיש הרבה מאוד כלים, צריך לדעת איך לעבוד איתם, כלים לא עובדים בעצמם, אנחנו צריכים לדעת איך לתפעל אותם נכון. בהחלט, והגענו לנושא הזה של כלים פרסומיים חכמים, ובגלל זה את פה, מאיה, עם הניסיון הגדול שיש לך במותגים גדולים, במותגים קטנים, את מייצגת המון מותגים גם היום להצלחה, ואני מאוד שמח שאת כאן איתנו ויכולה להביא מהניסיון הרב שלך לתחום שלנו, לתחום עריכת הדין. וכמובן השורה התחתונה, אנחנו רוצים ליצור שינוי בשורה התחתונה בחשבון הבנק. אני חושב שבגלל זה כולנו פה היום. למי התוכנית מתאימה? התוכנית מתאימה קודם כל למי שרוצה לעלות למגרש. ידידיי, תוצאות משיגים במגרש, לא משיגים אותה ביציע. ביציע אפשר לפצח גרעינים ולעודד, אבל תוצאות הן במגרש. למי שרוצה לעבור לשלב הבא. חברים, הרבה פעמים אנחנו נמצאים בסיטואציה מסוימת ואנחנו מרגישים שאנחנו תקועים. הרבה מאוד מרגישים, האמת, שהם תקועים בסיטואציה וחוזרים על עצמם ולא מצליחים באמת לפרוץ קדימה. לא, גם יש מצב של שוק קשה היום. זה בכלל אובייקטיבי, לא פשוט. זה בהחלט לגיטימי, זה טבעי שמרגישים תקועים, ובשוק כזה זה אפילו עוד יותר, ולכן אנחנו צריכים להשתמש בכלים הטובים ביותר שיש לנו, ובתוכנית הזאת תוכלו לקבל כלים שכאלה. מי שמחפש מיתוג אמיתי ולא רק לוגו, דיברנו על זה יותר מפעם אחת, אני חושב שהצופים שלנו אינטליגנטים ולא צריכים לפרט בזה, לאנשים של שורה תחתונה ותוצאות, וכמובן למי שמרגיש שהוא נמצא לפני הזדמנות גדולה. כי הרבה מכם מרגישים שיש להם את זה, שהם מוכשרים, שהם יודעים את המטריה, שהם מקצועיים, ולא רק, היו נותנים להם את הכלים המתאימים, הם היו מסוגלים לפרוץ קדימה. לאלה נועדה התוכנית. תוכנית המיתוג הזאת תתקיים בימי חמישי, בימי חמישי של חודש ינואר. זאת אומרת שזה ממש כל יום חמישי, כל ימי החמישי של ינואר זה פגישה אחת לשבוע ביום חמישי, בין השעות 18:00 to 21:00. 3 שעות אינטנסיביות. אינטנסיביות וכיפיות. לגמרי. של התוכנית. ומה שעניין אתכם, מה ההשקעה שלכם בתוכנית הזאת. אז קודם כל, התוכנית הזאת עולה 2,000 שקל פלוס מע"מ, כאשר זה מחיר, מאיה, אני חושב שזה מחיר
באמת באמת זול למה שמקבלים בתוכנית כזאת. אני לא מכיר תוכניות כאלה בשוק, ולמרות שזה מחיר זול, זה לא המחיר שהצופים שלנו ישלמו. זה לא המחיר שאתם תשלמו, המחיר שאנחנו מבקשים על ההצטרפות שלכם לתוכנית הזאת, כדי שבאמת נוכל לתת לכם את מה שאנחנו רוצים להביא, כדי לאפשר לכם להצליח יותר, זה 1,680 שקל בלבד פלוס מע"מ, כאשר המחיר הזה, שימו לב, המחיר הזה זה לחברי הקבוצה של קרן, שמור לחברי הקבוצה של קרן, קרן רווה באינטרנט, ולמהירי החלטה. זאת אומרת, מי שלא נמצא כאן בקבוצה של קרן, בשבוע הקרוב הוא יוכל לרכוש את התוכנית הזאת ולהצטרף לתוכנית הזאת במחיר הזה. חברי הקבוצה של קרן רווה, המחיר הזה שמור לכם, ופה אתם צריכים להגיד תודה רבה לקרן שעשתה מאמץ גדול ודיברה איתי ושכנעה אותי שמגיע לכם מחיר מיוחד. אז תודה רבה לקרן בעניין הזה. אבל גם זה לא המחיר שאתם תשלמו. אם אתם תהיו מהירי החלטה ותחליטו להירשם כבר הערב, תוכלו להירשם לתוכנית הזאת, שהיא תוכנית, אני באמת מאמין בה מאוד, והיא תוכנית מעולה, ב-1,453 שקלים פלוס מע"מ לנרשמים הערב בלבד. זה המחיר היום, כל חבילת מיתוג הכי בסיסית עולה הרבה יותר, ופה אנחנו מדברים על כל התהליך, אנחנו מדברים על מיצוב, ואנחנו מדברים על מיתוג, ואנחנו מדברים על כלים שיווקיים. בעצם אתם מקבלים פה חבילה שלמה. אוקיי, אני שומע שדורון אומר לנו שיש קצת לא שומעים ושיש עומס אולי ברשת, אז אני חוזר שוב פעם, המחיר למי שירשם היום יירשם, יקבל את יוכל להצטרף לתוכנית ב-1,453 שקלים בלבד פלוס מע"מ. ואני רוצה גם לדבר איתכם קצת על הבונוסים שתקבלו בתוכנית הזאת. אז קודם כל, מאיה, כדי לקבל בסוף התוכנית, אם מישהו ירצה גם לעשות, לשדרג מעבר ולעשות כרטיס ביקור ולעשות נייר מכתבים ולעשות, לעצב את הלוגו, את החתימת מייל שלו, הדבר הזה נמכר בשוק, אני יודע שהוא נמכר באלפי שקלים, אנחנו מעריכים את זה כ-3,000 שקלים. 3,000 שקל היית צנוע, היום מעצבים טובים, מעצבים מהשורה הראשונה, לוקחים הרבה יותר. עכשיו אני רוצה להדגיש פה, תשימו לב, זה לא שאנחנו הולכים, או לא כמו שאתם הולכים לפעמים לבית דפוס, ויש שם איזושהי מעצבת, שמעצבת לכם את זה על המקום. אנחנו מדברים פה על עיצוב אמיתי, שיוצא מתוך המיתוג שעברתם בתוך הקורס, ומשדר את כל הערכים ואת כל המסר שאתם רוצים להעביר ללקוח בצורה הטובה ביותר שאפשר לעשות. אחרי שעשינו מיצוב מבדל. אחרי שעשינו מיצוב מבדל כמובן, ושימו לב, בפיקוח אישי של מאיה, שיושבת פה לצידי, עם המון המון ניסיון בעניין הזה. הרבה פעמים אנחנו הולכים ומקבלים איזשהו לוגו, ואנחנו אומרים מה נראה לנו, מה דומה לנו, מה אנחנו חושבים שיפה לנו וכולי. לא, אנחנו מדברים פה על עיצוב עם פיקוח של אנשים מקצועיים מהרמה הגבוהה ביותר שקיימים, וזה תוכלו לרכוש בעלות של 1,000 שקלים בלבד פלוס מע"מ, שזה, שוב פעם, אני חושב שזה הכי טוב שאפשר להביא והכי נמוך שאפשר להביא כשאנחנו מדברים על עיצוב ברמה הזאת שאנחנו כמובן מדברים עליו. אז הערך של הבונוסים שאתם מקבלים אם תירשמו הערב, זה הנחה מיוחדת של 527 שקלים, שובר לעיצוב, הרווח שלכם זה 2,527 שקלים. ידידיי, אתם נרשמים לתוכנית, מצטרפים לתוכנית איכותית לנושא של מיתוג, הבונוסים שלכם הם בונוסים בהחלט יקרי ערך, ואני חושב שכדאי להירשם היום בערב לתוכנית. רק אתם אמורים לראות את הלינק שבו אתם מסוגלים להירשם כבר הערב על המסך. אתם תראו גם את מספר הטלפון שלי על המסך כרגע. אם יש למישהו איזושהי בעיה והוא לא מצליח ליצור קשר עם להירשם דרך הלינק, הוא יכול להיכנס גם לאתר The Lawyer's Place תחת התגית של קורסים, הוא ימצא את הקורס וגם את הלינק המתאים כדי להירשם. ואם שום דבר לא עובד, אני כאן, קודם כל עם מספר הטלפון, יכולים ליצור איתי קשר במהלך הערב. את הלינק אפשר לראות מתחת למסך. את הלינק אפשר לראות מתחת למסך, וגם תוכלו ליצור איתי קשר באופן ישיר, גם הערב. מאיה, מה את אומרת, שנאפשר את הרישום המוקדם הזה גם מחר? בוא נאפשר את זה. אוקיי, אז אנחנו, למהירי החלטה שירשמו הערב,
וגם במהלך היום של מחר, אנחנו, זה המחיר ששמור לכם. מעבר לזה, המחיר הוא כמו שדיברנו עליו, אתם יכולים לראות אותו גם פה. אני חוזר, מי שלא יירשם הערב או במהלך היום של מחר, המחיר הוא 1,680, נכון? 1,680. כן, 1,680 פלוס מה. הערב אפשר, כל, פה כותבים לי, כל שעה אתם יכולים להתקשר. מחר, אם אנחנו מעריכים עד מחר, אז מחר עד 12 בלילה. כן, עד שהיום מתחלף. עד שהיום מתחלף למחרתיים. הרי הרבה מכם במייל ערים בשעות האלה וכותבים סיכומים עכשיו לאיזה תיק, אז אין בעיה גם בין סיכום לסיכום להתחבר למערכת ולהירשם. חברים, אני חושב, מאיה, קודם כל אני מאוד נהניתי. אני גם מאוד נהניתי. ואני מקווה שגם אתם נהניתם. וקיבלתם ערך אמיתי, כי זאת הייתה המטרה שלנו. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף לתוכנית שלנו ולהתראות איתכם בוובינרים הבאים שיהיו לנו. ובתוכנית. ובתוכנית בוודאי. תודה לכולכם. תודה רבה וערב טוב, שיהיה לכם גם המשך שבוע נפלא. ביי, להתראות.